אפקה, 25 שנות תשוקה להנדסה, 25 שנות מצוינות. שלום לכם, שמי פרופסור אראל אבינרי. אני ראש המסלול למערכות תשתית בתוכנית להנדסה וניהול במכללת אפקה. את הרקע שלי צברתי בתחום מדעי התחבורה, גם בפקולטה להנדסה אזרחית בטכניון וגם בפוסט דוקטורט באוניברסיטת בן גוריון. מעבר לזה, הייתי 8 שנים באנגליה, שם התמניתי להיות פרופסור והובלתי מחקרים עבור קרנות מחקר, האיחוד האירופי, ממשלות, עיריות, ולפני כ8 שנים חזרתי לארץ והקמתי את המסלול למערכות תשתית במסגרת התואר השני בהנדסה וניהול. במקביל לזה הקמתי גם את המרכז אקיטרל לחקר תשתיות תחבורה ולוגיסטיקה. אנחנו רואים שמערכות תשתית הם מהמחוללים החשובים ביותר של צמיחה כלכלית ושל איכות סביבתית וחברתית במדינת ישראל ובכלל בעולם. תשתיות, הכוונה תשתיות תחבורה ותשתיות אנרגיה ותשתיות מים וביוב, כולן נמצאות ביחד באותו מרחב פיזי וחיוניות לצמיחה הכלכלית, לסגסוג ולהצלחה. אנחנו רואים שבמדינת ישראל, תוך 2, אולי 3 עשורים, רוב התשתיות האלה יהיו חדשות או מחודשות, ועל הרקע הזה נוצר צורך הולך וגדל במהנדסים ובמנהלים של מערכות תשתית. ולשם כך נוצרה התוכנית לענות על הצורך הלאומי הזה. אם בגישה המסורתית אנחנו מפרידים בדרך כלל בלימודי התואר הראשון או לימודי התואר השני, בין תחומי התשתיות השונים ומתמקדים בתחום תשתית ספציפי, הרי שפה במסגרת התואר הזה אתם רואים שינוי בתפיסת הענף, ראייה מערכתית ורב תחומית המשלבת מספר תחומים והבנה אינטרדיסציפלינרית. אז אנחנו מראים כאן את הצורך בהנדסה ובניהול אינטגרטיביים של מערכות תשתית, ואת זה אנחנו גם מדגישים ברמה העירונית וברמה הלאומית. באופן זה אנחנו מאמינים שאנחנו עונים בצורה טובה לצרכי הפיתוח הייחודיים של מדינת ישראל, ועל הדרך גם עוסקים בנושא העלויות החברתיות והסביבתיות הכרוכות בפיתוח מערכות תשתית. למי אנחנו פונים? אנחנו פונים בעיקר למהנדסים, בעלי רקע הנדסי כלשהו, וכן לבוגרי מדעים מדויקים, מדעי הטבע והסביבה. במקרים מסוימים אנחנו שמחים לקבל גם בוגרי אדריכלות ותכנון ערים, גיאוגרפיים. זה עיקר האוכלוסייה, ופה ושם מגיעים אלינו ואנחנו שמחים לראות אנשים המשמשים בתפקידים ניהוליים, בכירים במוסדות ציבוריים, אך מבלי שיש להם את הרקע בתחום הנדסת התשתיות, וגם הם יכולים להשתלב בלימודי התוכנית הזאת. התוכנית בנויה על פני 4 סמסטרים, 2 שנים, כאשר נלמדים בה קורסי חובה שהם גם דיסציפלינריים באופיים, וגם קורסים רוחביים ואינטרדיסציפלינריים. כל מי שמתקבל לתוכנית הזאת עובר דרך כל הקורסים האלה, ובנוסף יכול לבחור גם קורס בחירה הניתן במהלך השנה השנייה. מעבר לזה יש גם עבודת גמר אותו נדרש כל מוסמך בתוכנית לבצע, הנמשכת על פני 2 סמסטרים, והיא עבודה של 1 על 1 מול מנחה מקצועי המומחה לתחום. בסמסטר א', הקורס חקר ביצועים משמש כקורס, אותו כל מי שיתקבל על תנאי על התוכנית חייב לעבור כתנאי להמשך לימודיו בתוכנית הזאת. מבין קורסי הבחירה שאנחנו מציעים, קורסים גם מעמיקים ומשדרגים את המהנדס בידע נוסף מעבר לתחומי התוכנית, ומעבר לתוכנית הלימודים, אפקה גם מציעה מספר הזדמנויות ליהנות מהחוויה הפדגוגית דרך כנסים, ימי עיון, סיורים וביקורים באתרים. כל זאת במסגרת שהיא רשות ומעבר לתוכנית הלימודים. המוסמך בהנדסה וניהול במסלול של מערכות תשתית יוכל להשתלב במגזר התשתיות במגוון רחב של תחומים ותפקידים של הנדסה וניהול, בעיקר בחברות הנדסה המובילות בארץ את הניהול ואת הבנייה של פרויקטי תשתית, בחברות ייעוץ לתכנון ופיתוח, וכן ברשויות הממשלה וברשויות המקומיות והעירוניות הרלוונטיות, למשל באגפי התשתיות, התכנון וההנדסה. תודה רבה על ההקשבה. כעת נעבור לשאלות נפוצות בקרב המועמדים.
מה ההבדל בין תואר שני בהנדסה אזרחית להנדסה וניהול מערכות תשתית? אוקיי, אז במסגרת התואר במערכות תשתית אנחנו מתרכזים רק בנושא התשתיות, והחשיבה היא יותר מערכתית ואינטרדיסציפלינרית באופייה. כלומר, אנחנו לא מתמקדים באיזשהו אספקט נורא נורא ספציפי של מערכות התשתית, ואנחנו לא נכנסים לרמה של תכנון של אלמנטים ספציפיים. אנחנו יותר חושבים על גישה מערכתית, לא על האספלט בכביש, אלא על הצרכים התחבורתיים של העיר. אז זה ה-level שאנחנו נכנסים אליו, יותר ה-level העירוני, אפילו לאומי, של ההיבט של המערכות תשתית. האם התוכנית מתאימה לי למרות שאין לי רקע מקצועי בתחום ואין לי רקע כמותי? כן, רוב המצטרפים לתוכנית יש להם כבר איזשהו רקע בתחום, אבל גם מי שמבחינתו זה הצעדים הראשונים, הוא יוכל ללמוד הרבה על התחום של תשתיות דרך הקורסים הדיסציפלינריים שלוקחים ונותנים לכם רקע חזק מאוד תוך זמן מאוד מאוד קצר. כיצד בנויה תוכנית הלימודים? התוכנית בנויה על פי תכנים שהרכבנו במשותף גם עם האקדמיה וגם עם תעשייה, לפי איתור של צרכים, מה צריך לדעת מהנדס מערכות תשתית בלבל הזה. הרבה פעמים זה השלמה של כלים ניהוליים, רוחביים, שלא נזכרים מספיק ולא מעמיקים בהם מספיק במסגרת התואר הראשון. האם אני הוכר כמהנדס בסיום התואר? במדינת ישראל ההכרה כמהנדס היא על פי התואר הראשון, זאת אומרת מי שיש לו תואר ראשון בהנדסה כבר רשום כמהנדס, מי שאין לו לא יוכל לקבל רישום בפנקס המהנדסים בשל התואר השני. האם התוכנית מתאימה לאנשים עובדים? כן, בהחלט, 100% מהסטודנטים שלנו הם אנשים שמועסקים, רובם ב-100% משרה. התוכנית מצליחה לשלב את הלימודים עם העבודה, כי רוב הלימודים הם בשעות, או בשעות אחר הצהריים באמצע השבוע, או בימי שישי, כך שאפשר לשלב לימודים ועבודה. כיצד ילמד הסמסטר הקרוב? כן, אנחנו כמובן נמלא אחרי כל הנחיות משרד הבריאות והמועצה להשכלה גבוהה בהקשר למתווה הלימודים. אנחנו ערוכים ללמד את התוכנית במלואה בכיתות היברידיות המשלבות טכנולוגיה חדשנית, המאפשרת למרצים להיות נוכחים בכיתה וכן לקפסולה של סטודנטים להיות גם כן בכיתה, כאשר יתר הסטודנטים משתתפים מרחוק בצורה אינטראקטיבית באמצעות הזום. כאשר אנחנו שוקדים על הבאת מספר אמצעי טכנולוגיה חדשניים ומתקדמים להעשרת החוויה הפדגוגית. טוב, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. יועצי הלימוד והרישום שלנו יוכלו להשיב ולסייע לכם בכל עניין. תוכלו לפנות אליהם דרך עמוד האירוע. תודה וערב טוב. אפקה, 25 שנות תשוקה להנדסה. 25 שנות מצוינות.